משחק טוב בינתיים, אנחנו עם תיקו גם יכולים לקחת אליפות, אז בסדר גמור. תשמע, יש לכם נטייה לישראלים לבדוק משחק לפי יש גול או אין גול. משחק זה משחק, ובוקה בסוף מנצח, גם אם לא ינצח אנחנו אלופים, וזה פסיון, זה לא סתם משחק. עזוב גולים, לא גולים, הגולים יבואו בסוף. כמעט כמו בארגנטינה פה החגיגות. תשמע, יש הבדל, אני לא אשאר לך, אבל... מה ההבדלים? מה ההבדלים? הכמות, זה עניין של כמות ושל שעות וימים שנמשכים בשבועות שרק מדברים על הדבר הנפלא שקרה היום, משהו שאי אפשר לדעת. אנחנו גודלים עם זה ומעניקים את זה ככה מההורים שלנו וזה התרבות שלנו. אני דניאלה. מארגנטינה? כן, מבוקה, הנה יש לי פה. לפי את אוהדת. בוקה ג'וניורס, בבקשה. כמה שנים בישראל? בוקה 12 שנה, כמעט 13. ואוהדת בוקה שרופה? מאז שאני בבטן, מאז שאני זוכרת, כן. איך ההרגשה היום? עכשיו בסדר, אבל הלב שלי יצא החוצה כל המשחק. באמת? לא אהבתי את המשחק בכלל, כן, זה לא היה... בסדר, עכשיו אפשר להשתחרר, אפשר לחגוג, את לא נראית כאילו אחת שחוגגת. כי לא מנצחים בהפסד, זה לא, זה כאילו על הדרך, אבל עדיין אלופים. עדיין אלופים, וזה מה שחשוב, וזה מה שכן, חיכינו לזה כל העונה. דלה קמפיון. sí, no, increíble, la verdad. אין לזה מילים, מה שכן אני מתגעגעת הביתה עכשיו.